מיקי ברקוביץ' לפני הנקודה ה-40 שלו במשחק הזה. הוא דייק בכל זריקות העונשין. 20 זריקות מן השדה, 17 בפנים, 85% הצלחה. מיקי? מה אתה עושה? למה? שלמה, שלמה, אני אשחק. מה? אוקיי. שמעתם? מיקי שאל, למה אתה מוציא אותי? כי גם חנן רוצה לשחק, וזאת השעה. אבל נשמע את רל.